סוף סוף יש לי זמן לחשוב על מה הטעם, מה הטעם. בחיים הולכים ומשתנים, מתפרקים, מתהפכים. המירוץ הצר, מירוץ לשום מקום הצר, אין דבר. שלא יחזור להיות כמו פעם, הלוואי שלא יחזור להיות כמו פעם, שכולם היו בריאים אבל כולם היו שמחים, אבל הלוואי שלא יחזור להיות כמו פעם. מה יהיה ביום שאחרי, מי יקבע, אולי אתה. Yeah.